otra vez en la casa. Did you find it? No. Not yet. Really, מצאת? לא. תאפיקומן? שני, מצאת תאפיקומן? בדרך. אורטל, מצאת תאפיקומן? לא. עופר, מצאת או לא מצאת? דניאל, אתה מחפש תאפיקומן? נמצא אותו בטבעיות. בואי, אתה צריך לקרוא... It's the first floor, inside out. עדי, מצאת? עדי, במקפיא, במקפיא. אני לא מאוכלת את זה, אני שמעתי אותך, זה לא מקפיא. זה לא מקפיא. כבר חיפשנו במקרן 10 פעמים. מצאת ענה? זה לא פה. זה באחד. מצאת? מלא? כן. זה באחד חדרים? פומרניה מצאת? עוד לא? במקפיא, במקפיא. אמרת לי גם לא. שחר, במקפיא, מצאת? בטח. אנחנו לא מציעים את האפיקומן. עזה. איזה בלאגן, תוסיף עוד אחת, גבר. לא, זה לא יפול לך. שחר, בוא נקרא. לא מאמין לך. שחר, אתה טוב בזה. בטח, מה אח שלך נולד בקרקס. אני לא מאמינה שנצאתי בו. איזה לאט תיתן. היי, שחר, בוא נעבור למעלה. חברים, רק לא לשבור את הבית. נו, אנחנו רוצים למצוא. אם אנחנו לא מוצאים עוד חצי שעה, זה הולך לפומרניאן. אוקיי, אני מסכימה. לפומר. נכון. פעם אחת. למה? מה עם הטרנרית של החברה? איפה, מה עם הטרנרית? לא סתם טרנרית. לא, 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 זה לא שם, זה לא שם. במקפיא, במקפיא. די, החבאתם באמת? מיטל, מצאת? לא מצאתי, אבל אני אמצא. רגע, החבאתם באמת? כן, ברור. בטוח? אני בטוחה שזה סטלבט אחד גדול. תפור עלייך מיני אייפד. זה סטלבט אחד, יש לי כבר אחד, לא צריכה עוד אחד, זה רק בשביל העיקרון. אז למה את מחפשת? כי זה, אתם לא החבאתם את זה. למה את מחפשת? איפה זה? היה בפנים פטרוזיליה. אז עזוב, מצא. מצא? זה הסנדוויץ' שלי מחר? למה כן? זה לא נכון. תהיינה, לא תהיה? זה לא נכון, אני כבר זה לא אצל הבגדים שלי. תגידו, אצל הדירה הזאת, אצל ירדן מרצים. כולם התייאשו. התייאשנו. אבי, עוד התייאשת? רמז, עוד רמז. חיפשנו במדינה. תרד, שנים בטירוף. שנים בטירוף. שנים בא ממני אייפד, משעמם לו בחדר. טוב. איפה הפייטרים? מה זה, חבר'ה? ככה? זה עולה 350 פעם, מה קורה לכם? מה אני עושה עם סיגריה? איפה אתה תפסיד את זה? זה לא הגיוני. זה לא עליכם, נכון? שמה? זה לא עליכם. אני יכול להגיד לכם? זה בקומה הראשונה באמת, אל אני תגידו יכול להגיד סתם. לכם שזה מתחת לאף שלכם. ממש מתחת לאף. לכם, אמיתי. בדוק. תעשו חיפוש על זה רגע. זה 10 צעדים. לא, זה עליכם? רגע, זה לא עליכם. צעדים, זה 10 צעדים. 10 צעדים. וואי, 10 צעדים. רגע, זה על בן אדם אבל? זה בחוץ? זה לא על בן אדם. זה בחוץ, תגיד, אם זה בחוץ שאני לא, זה בפנים. חיפשתם אותך בית. די, זה בפנים. Tati, it's 10 steps from here. Only step. 10. ממי, איפה ש... ממי, תהיה, זה מתחת לאף שלו. עושה מיליונים, מחפשת למיני אייפד, תסתכלו עליה. אוי ואבוי. עושה את זה בסקיוז בי. תראה, נראה לך סימן מהגירוד. וואי, מגרד לו? מגרדת לך היד. תראה, עוד שנייה שומרים את המדינה. רגע, אצל ירדן מבצע. 10 צעדים. וואו, כולם פה יודעים איפה זה. פומי, איפה זה? אל תדאגי. רגע, אתה נכנע? כל מי שנכנע שיבוא לצד הזה. אתם נכנעתם. מי שנכנע, אני מוכן להגיד. אני נכנעתי. כל מי שנכנע שיבוא לפה. אני מוציא את זה מול הפנים שלכם. כל מי שנכנע שיבוא לפה. אני לא נכנעת. את לא נכנעת? לא נכנעת. לא נכנעת. אני נכנעת, תגיד לי. היה רעיון של המיני הזה ואני רוצה למצוא אותו. תגיד לי. זה פה 10. שני, אתה יודע כמה חיפשו פה? שני, אתה יודע כמה חיפשו פה? הבאתם את זה
כל החברה חיפשה פה. אתם נותנים לכל אחד 500 פעם דולר במשכורת. שמעתם? שמעתם שאתם עושים. שמה? אין, לא החבאתם 500 פעם לכל אחד. יש לי פה. קחי את זה אם לא אכפת. זה first floor. פרסט פלור זה פה? זה לא אומר שזה רק במטבח. כל החברה חיפשה פה. כל החברה חיפשה פה. רמי, את נכנעת? אני anyway קונה לך אחד מחר. רק בגלל זה שישב ולא... בקלאסה הרווחת את זה. אני רק רוצה לדעת איפה זה, אני ויתרתי. אנה. אז אם אתה לא אומר, אז בשביל כבוד? בשביל כבוד צריך לעבוד. אף אחד לא חיפש למעלה. הנה, מי יכול לראות את זה? בוא נתחיל לצמצם את זה. בוא נתחיל לצמצם את יאללה, זה. כל מי שנכנס שיבוא לפה. כל מי שנכנס שיבוא לפה. נצמצם את זה לשתי חדרים. נגיד להם שתי חדרים איפה זה יכול להיות. לא, לא. מה פתאום, אחי? זה מתחת לאף שלהם, עפר. ילד עוזר גם זה סגמל אותנו, תגיד לי מה אתה חושב שאפשר לערבב את המיקסר? איזה... אייפד מיני שחור. רואים בינתיים, מטפל עוד שנייה לקום. אני הולכת עם זה בתוך החדרים? לא. לא? אוקיי, אז מה קורה? אני בכל הערונות. מיטל בדק בכל הארונות? כל הערונות, מדיח, מקררים. אולי זה בתוך... איזה טרנרית יש לנו, תראו אותה. עדי אמזלג, האישה מברזיל. תפסיק להפל, אתה עומד על ראשי סיגריה? דניאל, מצאת? I don't believe it! איפה? No way! חדוד! איפה זה היה? פה למעלה. Of course, you can have the bread, I'll have the iPad. אדריאן, אתה זוכר, הגדול שלך להגיד משהו? ועכשיו פתחתי. I want to show you something real fast, okay? This is where it was, yeah? Whoever put it here was really, really smart. Right here. Right there, yeah. You see? It's a good one, huh? Good one. Okay. כל הכבוד. הישר מרומניה, אדריאן. Adrian, now tell everyone who teached you. Of course. הופה! אז אדריאן לקח לנו אייפד. הביא אותה. כל הכבוד לאדריאן.